Der Architekt, 这个建筑师 ，Der Architekt, hat mir seine Idee für seine Kollegen erzählt. Dort am Ufer gibt es eine neue Stadt, die gebaut wird, ganz bald.העבודה סימולטן זה סיפור של עיר גרמנית שבעצם הועתקה לסין. בעבודה רואים תמונות מהעיר הסינית שבעצם מנסה לחכות עיר גרמנית. ויש מתרגם סימולטנית שזה הבחור שמנסה לתרגם בעצם את עצמו, והוא מתרגם טקסט מגרמנית לסינית וחזרה לגרמנית.בעצם נוצר כאן מין שיבוש מאוד גדול של הטקסט שהוא מנסה לתרגם, כמו בעצם העיר הזאת שמנסה לתרגם את הארכיטקטורה הגרמנית לסין.